מה קורה אנשים? כאן ארמי סימפ, היום אני בא אליכם בעוד סרטון של שאלות ותשובות אז אנחנו נתחיל עם שאלה מספר אחת אופיר אופיר שואל גבר יש איזושהי דרך ליצור איתך קשר לגבי שאלה על הצבא? כן, אתם יכולים, אתם פשוט צריכים לשלוח לאימייל שלי, שמופיע כעת על המסך, yonifish333strודלג'ימל.com אתם יכולים לשלוח שם הודעה, אם אתם רוצים שזה יופיע בסרטון הזה, כאילו גם כן בסרטון של שאלות ותשובות, אתם יכולים לרשום, אם זה משהו אישי, אז פשוט תרשמו שזה אישי. yonifish333strודלג'ימל.com, כל שאלה שיש לכם, אני אשמח לענות לכם עליה. עומר פרנקו שואל, תוכל לעשות סרטון על כמה זה חשוב חברים במהלך השירות, ואצלך זה בטבעי או שנאלצת לעשות צעד. בשביל זה. ברור שחברים זה דבר שמאוד משנה את החוויה שלך בצבא. אני אישית לא יכול לראות איך הייתי מעביר את הצבא בלי החברים. החברים זה מה שעשה לי את החוויה. כי אחר כך בחודשיים האחרונים שלי לצבא הייתי די בודד. לא בגלל שחברים שלי עזבו אותי אלא בגלל סיבה אחרת שאני אספר לכם בהמשך. וזה היה נראה שונה לגמרי. זה היה כאילו... זה היה נראה כמעט לא כמו צבא בשבילי. זה היה נראה כמו איזה סוג של עולם אחר לגמרי. וכשאני עצרתי חברויות בצבא, כאילו אני... אני אומר את זה כאילו אני בכיתה א', לך תמצא חברים, ילד. <laughs> בשביל למצוא חברים בצבא זה באמת לא דורש יותר מדי מאמץ. סך הכל אתה, מי שאתה תעבוד איתו, או מי שאתה תישן איתו באותו אוהל, אתה תדבר איתו הרבה, וגם אם הוא לא יהיה החבר הכי טוב שלך זה כנראה מישהו אחר מהפלוגה, או מהמדור, או מה שזה לא יהיה, תלוי מה אתם תעשו. זה פשוט יבוא אליך טבעי, זה משהו שיצור חברויות, זה להיות שם אחד בשביל השני ולעזור אחד לשני. זה לא צריך להיות משהו מטורף, זה יכול להיות כמו למשל להביא לו אוכל, או לעשות לו איזושהי טובה קטנה, אני לא מדבר איתך עכשיו. לשכנע את המפקדת להעלות לו את השכר או משהו כזה, שזה לא הגיוני בכלל, אבל הבנת את הדוגמה. ואני אומר את זה בתור אחד שהיו לו הרבה בעיות חברתיות. כשהייתי בבית ספר, זה לא שהייתי ילד כאפות, אבל uh, פשוט, לא יודע, לא, לא... לא כזה היו לי חברים בבית ספר. עד שהייתי אולי בסקייטה י"א-י"ב, היה סוג של באמת היו לי חברים, אבל בוא נגיד ככה, שאם מישהו אומר לי שיש לו בעיות ליצור חברויות או לדבר עם אנשים, באמת, שילך לצבא. זה תמיד הדבר הראשון שעולה לי לראש כשאני רואה ילדים בבית ספר שאולי היו יכולים להזכיר אותי טיפה, בזה שאין להם חברים, אז פשוט, כן, לך לצבא, אתה תכיר שם הרבה אנשים חדשים מכל הסוגים, מכל המקומות, מאילת ועד אה, נהריה אפילו. והגענו לפינה השבועית של תגובת השבוע! <מאת> יאהב ירוחם אומר, אתה חושב שאיזה מדינה באמת מתייחסת אליך? שמע, אתה פתטי רצח. אבל עדיין חוץ מלפעמים שאתה מזדהן תחלה. אתה יודע מה יב? הייתי אומר אתה לא תגובת השבוע, אתה כלב השבוע. מייפל פור פאן, אתה רוסי, אם כן מגניב. יא מגו פגברית אי צ'יטת נמנושקה. יא טיביה נוופרוס אטווטל סקז'י דא אילינט. תום הרמה אומר, בקרוב אתגייס לשריון. הרבה לא מחשיבים את זה לקרבי ורציתי לשאול עד כמה זה קרבי בעיניך, והאם יהיו מסעות וקווי חיר. אשמח אם תענה על זה מפורט בסרטון הבא של שאלות ותשובות, תאריך מאוד. טוב תראה תום, אני הייתי בבסיס שם של שריון בחטיבה 460, אני... לימדתי אנשים שהולכים להיות בטנקים וגם את הפלוגה המסייעת שלהם אלה החבר'ה שמסייעים לטנקים אני רוצה להגיד לך ששריון זה מאוד מאוד קרבי למעשה זה יותר קרבי ממ... ממה שרוב האנשים שלא מבינים חושבים אני לא אומר את זה סתם, כן? זה פשוט מכונת פלדה ששוקלת הרבה מאוד טון, אני לא זוכר בדיוק כמה אבל לפחות איזה 50 טון שזה פשוט, יש לזה כוח אש מפלצתי, יש לזה כוח אש של מחלקת חיר שלמה זה יכול לפוצץ לך מבנים זה יכול להפיל מסוקים, כאילו עד גבול מסוים, כן, יש לזה את המקלע של זה. גם מובילים חיילים לשדה הקרב, יש בתוך הטנק אה, כמה כיסאות כאלה, הם לא יכולים כמובן... להכיל שם מחלקה שלמה, אבל הם כן יכולים למשל לפנות פצועים, כי זה פשוט מכונת פלדה שהיא מוגנת ביותר, שאי אפשר כמעט לחדור, לחדור אותה, וגם יש להם עכשיו את המהיל רוח, שזו טכנולוגיה חדשה, שהם שמו על כל הטנקים שלהם, שזה פשוט שולח טיל על מי שמשגר לך טיל. אז אם למשל מישהו עורר לך RPG, הטנק יורה על הטיל של RPG, טיל, אז ככה מגן על עצמו בצורה הזאת. הם הפעילו את זה לראשונה, את המערכת הזאת בצוק איתן, על כמה מהטנקים שלהם. יהיה מיותר לציין שהשאירים תמיד נכנסים לעזה. אני למשל זוכר את זה שבלילה הראשון של מבצע צוק איתן, כשממש הכריזו על זה שמתחילים את צוק איתן, אני ראיתי בטלוויזיה את הטנקים ביחד עם חיילי חי"ר נכנסים לתוך עזה. זה היה ממש מגניב לראות את זה. זה עוד יותר מגניב לראות את זה בעיניים שלך, את הדבר הזה נ תראה את הדבר הזה מול הפנים, אם יהיה לך מפחיד להתקרב לזה כי... תכלום לעומת המכונת פלדה ענקית הזאת. ואני יודע מהרבה אנשים שהם היו בקווים בעזה, שיריונירים שהם היו בקווים בעזה, וחיסלו כל מיני מטרות, והגנו על הגבול. מבחינת מסעות, יש לך את כמה מסעות בטירונות, וגם את הכומתה, שזה 30 קילומטר. הם לא נותנים דגש כזה חזק על מסעות, כן? כי זה לא אוכל רגלים, עיקר העבודה שלהם זה בטנק, כי זה בסופו של דבר, זאת בסופו של דבר העבודה שלהם. הם, הצבא יעד אותם לזה. עכשיו אם יש משהו לא כל כך טוב שאני יכול להגיד עליהם וזה כי אתם יודעים שאני כנה ותמיד אומר את האמת ואני תמיד רוצה שאנשים ידעו רק את האמת ולא רק את התעמולה של הצבא שכמה זה מגניב להיות בצבא זה ששריונרים הם אנשים שמבחינת <laughs> כושר הם לא בדיוק בשמיים נקרא לזה ככה כי בוא נגיד זה לא צריך העבודה שלהם זה לא עכשיו לרוץ ולקפוץ ולזגזג זה פשוט להיות בטנק להכניס פגזים, לנהוג בטנק, לירות בטנק ולתת פקודות. העבודה שלהם היא יותר עם השכל, אפשר לקרוא לזה ככה, כי באמת לטפל את כל המכונה הזאת זה לא ממש פשוט. ודרך אגב, הפלוגה המסייעת הם סוג של נחשבים חי"ר, כי הם בעצמם עושים את העבודה שלהם ברגל, הם פשוט מסייעים לטנקים. יש להם שלוש מחלקות, יש להם את המחלקה של הסיור, תצפית ומרגמות, כל אחת והייעוד שלה. ממה שמשתמע מכך ואני יכול להגיד שהדפר שלהם, הממוצע של הדפר וזה לא שאני אומר את זה, בסדר? אל תגידו שאני איזה לא יודע מה, ממציא דברים או זה. אני אומר לכם מה שאני שמעת זה שמפקד מהמסייעת פשוט אמר לי שהממוצע של הדפר במסייעת הוא נמוך בעשר נקודות מהממוצע של אלה שמשרתים בטנקים. אז אולי זה יכול לתת לך קצת מושג לגבי מה ההבדל בין שירות בחיל רגלים לשירות בטנק. ועוד פעם אני אומר, זה לא שאני המצאתי את זה, זה מישהו אמר לי את זה. יכול להיות שהוא טועה, אבל אתם יודעים מה זה נשמע לי די הגיוני שהוא צודק, כי אתם יודעים, לטפל מכונה זה לא כמו פשוט יאללה עם הנשק והולכים בשדה ויורים וכמובן שאני לא מזלזל בזה, אני פשוט אומר, יש הבדל בין הדברים. אז אם הייתי צריך לסכם את זה, הייתי אומר שטנקיסטים הם הומו ספיאנס וחירניקים הם ניאדרטלים. <laughs> אז זה היה סוף הסרטון של שאלות ותשובות. גם אתם רוצים שהשאלה שלכם תופיע בסרטון, אז אתם מוזמנים לכתוב את השאלה ואענה עליה.